בהתחלה אני זוכר רעש שנשמע כמו פאנצ'ר של רכב. ואז עוד קצת רעשים כאלה, ואז מהר מאוד נפסקה המוזיקה, והתחילו להגיד, תשמעו, יש טילים. התחילו להגיד לנו להישכב על הרצפה, אז כזה נשכבנו על הרצפה, ליד הדברים שלנו. במשך כמה דקות לא הפסיקו השיגורים. כאילו, היו המון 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 פיצוצים, והיה אווירה של כאוס. אני חושב שבעיקר הרגשנו קצת פאניקה. אני אומר את זה ככה כי אני מתכוון לזה. רון אומר לי, שב מקדימה, אני יושב מאחורה. באים לצאת החוצה ויש כאוס, כאילו אין גם מה לכעוס על אנשים, כי אנחנו שומעים כל הזמן הזה פיצוצים לידינו, בום, בום, עוד טילים משוגרים, עוד רקטות, עוד אזעקות. אז יש פאניקה של הרבה אנשים, מכוניות נוסעות אחת על השנייה, והוא נתקע בהוא, כאילו, באמת נוראי. ואז התחלנו לנסוע צפונה, ואז באמת אחרי איזה דקה הגיעה איזה מכונית לבנה עם לוחית רישוי של משטרה. כן, אנחנו פותחים את החלון לשוטר, והשוטר מסתכל עלינו. צורח, כאילו מחבלים, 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 תסתובבו עכשיו. אנחנו נסים עוד בערך 2 דקות דרומה. ואני באמת, אני מסתכל, אנחנו דוהרים בפול גז, רגע אמרו לנו מחבלים, ואני רואה משהו באופק. 8 אופנועים, 2 טרקטורונים, טנדר אחד עם תת מקלע מרשים כזה, עומדים בצד הכביש, ואז אנחנו שומעים את המכת מתכת הראשונה של העיריות. ואז שהתחיל הירי עלינו, אז זה היה פיצוצים, רעש של שמשה נשברת, המון המון רעש של הפיצוץ, ואז השריקה הזאת, ואז הפגיעה במתכת, וממש, אני זוכר איך מרגישים את זה ברכב, אתה מרגיש ממש מכה, כאילו מיידים עליך אבנים. ורון אומר לי, עוד פעם, באחת השניות הראשונות של הדבר הזה, אומר לי, אחי, ירו בי, אני מת. אני רואה שהמחבלים שירו בנו, טובחים בכל המכוניות שנמצאות מאחורינו, צרחות וטבח ודם מתפוצץ והכל, והם מסתובבים חזרה אלינו, ובצד הימני ממשיכים להגיע מחבלים מהכביש ההוא, ומולנו יש 2 מחבלים שפשוט צולפים על הכביש. אנחנו מתחילים לרוץ לכיוון השדות, והם טובחים בנו מכל מקום אפשרי. והכדורים, וואו, זה נראה לי בלתי נשכח, הסאונד הזה של כזה שריקות האלה שעוברות ליד האוזניים, ליד הכתף. מאחורי הראש, אחת אתה מרגיש שעוברת לך מול הפנים, אחת פגע לי בנעל, כי אני מבין שאם אני לא אהיה פה על הרצפה, אני לא אהיה מספיק מהיר והם יתפסו אותי. אני פשוט מדהים, החליט כמו ככה לקפוץ על האדמה. אני זוכר שאני בדיוק קורא לתמיר, הוא קורא לי, מסתכל אחורה, הוא כבר לא רואה אותי. הוא בטוח שאני מת, אני נשכב על האדמה, ממש עם הראש ככה על האדמה, לא זז, ואז במרחק של בערך 20 מטר ממני, הבחור שהיה מאחורי הברושים, ממשיך לצלוף לעבר הכביש, עובר לידי, מסתכל מרחוק עליי ככה, ופשוט ממשיך הלאה. פותח את הקבוצות וואטסאפ בפלאפון שלי, ואני שולח בכל קבוצה אפשרית, זה המיקום שלי, חייבים לבוא להציל אותי. ואז אני מתחיל להרגיש איזשהו כאב חד, בדיוק פה באמצע הגב, לא מבין, אז אני מוריד את הסוואצ'ר, וכל הסוואצ'ר שלי מלא בדם, אז אני מוריד את החולצה, אני רואה 2 חורים בחולצה, והחולצה ספוגה בדם, ואני חוטף את הסרט הכי גרוע בחיים שלי. ואתה פשוט שוכב שם ואתה אומר, אני מת, זהו, פה זה נגמר. אני רואה איזה ג'יפ עובר שם באחד הכבישים. אני מסמן לו עם היד, אני אומר לו, בבקשה, תעזור לי, ירו בי, בבקשה. יוצא מהאוטו, דורך עליי את הנשק, מכוון עליי, עושה לי, איך קוראים לך? אמרתי לו, קוראים לי יובל, אני מרחוב אותו, אתה חייב לעזור לי. יורים עליי, פגעו בי, 2 חברים שלי מתו, בבקשה, תעזור לי. אני מגיע מאחורי, מכוון עליי לגב, מכניס אותי ככה לאוטו, אני יושב בג'יפ, אין לי מושג מה קורה. מסיע אותי נראה לי זה הנסיעה הכי מהירה בחיים שלי, זה 3-4 שניות. זורק אותי, פותח את הטט, פשוט זורק אותי מהאוטו, מגיע לאיזושהי מיגונית. מגיע למיגונית, יש שם עובד זר תאילנדי. המשכתי לרוץ, ראיתי פתאום בתי מגורים פתאום הרגשתי ישועה. ואנחנו בתוך המיגונית, אנחנו יוצאים בטירוף, ואז מגיע מלאך, משפחת גוזן מישע. מגיע ארז, האבא של המשפחה, יחד עם הבן שלו, מגיע ואומר לי שהם באים לקחת אותי אליהם למושב. אנחנו מגיעים אליו לממ"ד, אומרים לנו, חבר'ה, אסור לצאת מהבית, לנעול את כל הדלתות, להתחבא בממ"ד, זה היה בדיוק בשיא של הפריצות לכל היישובים בעוטף.
אנחנו בממ"ד ואני צורח ואני בטוח שתמיר מת ורון מת, ואז תמיר מתקשר אליי, אני עונה לו, אנחנו בוכים את החיים שלנו נראה לי על זה שאני חי והוא חי, ובעיקר נראה לי בוכים על זה שרון מת ברכב. כל הזמן הזה, אני הספקתי להציץ בו, אחרי שהוא אמר את זה, אחרי שהתחילו לראות עלינו, ואני הבנתי מהר מאוד, היה לי ברור מאוד שאי אפשר לשרוד דבר כזה. הוא איבד שם דם בכמויות שזה היה ברור מאוד שהוא לא ישרוד, וזה גם היו המילים האחרונות שלו. זאת אומרת, הוא אמר את זה, הוא אמר לי אני מת, ראיתי את הכמות דם, הוא לא דיבר יותר מאז, ומבחינתנו, מבחינתי לפחות, כאילו עלתה לחלוטין, כי עזבנו את הרכב, אנחנו לא יודעים מה קרה שם, לא יודעים זה, והגופה חטופה. מבחינתנו, אז או שהוא מחרחר למוות עכשיו וחטוף, או אנחנו לא יודעים. אני חושב שאחד הדברים הקשים שאותם צלחנו בשבוע שעבר היה לספר להורים שלו, שאנחנו שני בעלי המידע היחידים על כל מה שהלך שם, והגענו 3 ויצאנו רק 2. ופתאום אתמול בלילה, שוב לא הפסקתי לצאת מהלופ הזה של אני לא מאמין שחבר שלי נרצח מולי.